שלום לכולם, הפעם ברצוני להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, איך בן אדם יכול לנטרל מעצמו ביישנות? ביישנות אכן שלא צריך אותה. זאת אומרת, האדם שואל מה לעשות במקרים שבהם הוא רוצה לעשות איזה דבר, הוא מרגיש שהוא מתבייש לעשות אותו, והוא מבין שהביישנות מיותרת. אז השאלה היא, זה איך בעצם מתפטרים הביישנות שלא צריך אותה? האמת היא שכמו תמיד התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. מי שרוצה להתפטר מביישנות כשלא צריך אותה, המילה שעליו להתבונן בה היא המילה אמת. בן אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם באמת אני צריך להתבייש או לא צריך להתבייש? עכשיו, למרות שזה, עכשיו מצד אחד זה נראה פשוט מדי, הפתרון שלי, בסך הכל תשאל את עצמך אם אתה באמת צריך להתבייש או לא. מצד שני, זה גם נראה קשה מדי, כי בן אדם אומר, אוקיי, אני מבין שאני לא באמת צריך להתבייש, אבל בכל זאת אני מתבייש ולא נעים לי. והשאלה היא, זה בעצם מה עושים? כי הפתרון, איך שאמרנו, הפתרון הוא מאוד פשוט. ברגע שאתה רוצה לעשות איזה משהו ואתה מתבייש לעשות אותו, כל מה שאתה צריך לשאול את עצמך, מה האמת? האם באמת אני צריך להתבייש? או שמה, אני רק, זה שאנשים חושבים ככה וככה, אין לזה שום משמעות ולא באמת צריך להתבייש. והשאלה היא, זה בעצם איך בן אדם יכול להיצמד לאמת? כי אדם יודע מה האמת, הוא יודע שהוא לא צריך להתבייש, ובכל זאת הוא מתבייש. כמו לדוגמה, נגיד, מצב של ביטחון עצמי, שאדם מבין שאין לו מה לפחד והוא צריך לנסות בכל זאת, ואף על פי כן האדם מפחד, או כל מיני נושאים של הערכה עצמית ודימוי עצמי, שהבן אדם מרגיש לא טוב עם עצמו בגלל מה שחושבים עליו, בגלל כל מיני דמיונות כאלה ואחרים, והוא יודע שזה דמיונות, ובכל זאת הוא מרגיש רע. והשאלה היא זה, מה עושים? והבשורה הטובה, ויש את כמו תמיד בשורה טובה ורעה, הבשורה הטובה היא שיש את המילה אמת, איך שאמרנו, ושהמילה אמת, מי שיצמד אליה, תעזור לו לצאת מכל הדמיונות ומכל הפחדים ומכל החששות ומכל החוסר ביטחון ומכל הביישנות המיותרת. הבשורה הרעה היא שחוץ מהמילה אמת שום דבר לא יעזור. זאת אומרת ש בן אדם שינסה לרמות את עצמו, להגיד לעצמו תחשוב בחשיבה חיובית, או תנסה להאמין בעצמך, או תנסה להתעלם, או בן אדם שנסה לשקר את עצמו, זה לא יעזור. כי יש מצבים שכן, כולם אומרים שאתה לא בסדר. אתה לא יכול לנסות לרמות ולהגיד, כן, אני בסדר, רק נדמה לי שהם לא אוהבים אותי. לא, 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 יש מצבים שבאמת לא אוהבים אותך, ויש באמת מצבים שכולם חושבים שאתה טועה, ויש באמת מצבים שכולם חושבים שאתה הכי גרוע. ובכל זאת, בן אדם צריך גם במצבים האלה להעריך את עצמו, ולא לפחד ולא להתבייש ולהיות שלם עם עצמו. והדרך היחידה להגיע לזה זה לדי אמת. ועכשיו השאלה היא, טוב, מה עושים? הבנו שזאת האמת, אבל מה עושים? התשובה היא פשוטה, בן אדם צריך לחזק מי שרוצה להיעזר בכוח של האמת כדי לפתור בעיות, מה שהוא צריך לעשות זה לחזק אצלו את תכונת האמת בחיים באופן כללי. זאת אומרת, לדוגמה, בן אדם יש לו איזה בעיה בחיים, ואז הוא מבין שמצד אמת אין בעיה, הוא מבין שמצד אמת אין פה שום בעיה. לדוגמה, בעד חוסר ביטחון עצמי, הבן אדם יודע שמצד האמת אין שום בעיה, או בעד דימוי עצמי, בן אדם יודע, מצד האמת אני בסדר גמור. אף על פי כן יש לבן אדם בעיה. והשאלה היא, זה מה עושים? התשובה היא שהבן אדם צריך להבין שהשקר שולט בו. מה זאת אומרת השקר שולט בו? אם אתה מבין שאתה בסדר, ובכל זאת אתה מוטרד מה שחושבים עליך, זה אומר שאיזשהו שקר, שאיזשהו דמיון שולט עליך, והדרך היחידה לצאת משקרים, זה לדי אמת, ובן אדם צריך לחזק לעצמו את האמת בחיים באופן כללי. ומי שמחזק את האמת בחיים שלו באופן כללי, על ידי זה עוזר לו להתמודד גם במקרה הפרטי שבו הוא מתמודד. זאת אומרת, הבן אדם אין לו כרגע ביטחון עצמי, הוא כרגע מרגיש שזה סוג של בושה. הוא מבין שהבושה הזאת היא בושה שקרית. והשאלה היא, מה עושים? תשובה? אתה צריך להיצמד על האמת. מה האמת? תמיד תשאל את עצמך מה האמת. האם באמת אני רוצה את זה? האם באמת אני לא רוצה את זה? האם באמת אני צריך להתבייש? האם באמת אני לא בסדר? אולי אני באמת כן בסדר? האם באמת אלה שחושבים שאני לא בסדר, האם הם צודקים? האם הם לא צודקים? למה הם חושבים? בן אדם צריך לחקור את עצמו, למה אני חושב שאני לא בסדר? ומה הסיבה שגורמת לי לחשוב שאני לא בסדר? ולמה אני חושב שאני צריך להתבייש? ולמה אין לי הערכה עצמית? ובן אדם צריך להתבונן בדברים האלה, ובן אדם בחיים בכלל צריך לחזק בעצמו את מידת האמת. זאת אומרת, האדם לא רק בתחום הזה צריך לחפש את האמת, בן אדם צריך לחפש את האמת בכל התחומים.
בכל תחום ותחום בן אדם צריך לשאול את עצמו, בכל שאר התחומים בחיים, האם אני נצמד על האמת באמת, האם אני באמת עושה את מה שאני מבין שאני צריך לעשות, האם אני אמיתי עם עצמי, האם אני משקר את עצמי, האם אני כנה עם עצמי, האם אני באמת מבין מה אני רוצה, האם באמת ברור לי מה המטרות שלי בחיים, האם אני באמת הולך עם המטרות שלי עד הסוף באמת. בן אדם צריך תמיד להצמד על האמת, וברגע שבן אדם נצמד על האמת בכל התחומים שלו בחיים, על ידי זה הוא מוצא בעצמו את הכוח להתמודד גם עם המקרים הקטנים שנדיבים לאדם כדברים גדולים. הוא מוצא את הכוח להתמודד גם במקרים הרגילים של חוסר ביטחון עצמי וכולי, על ידי זה שהוא נצמד על האמת. כי העיקר זה מה האמת. אם האמת שאני לא בסדר, אז לא משנה מה כולם אומרים אני לא בסדר. ואם האמת שאני בסדר, אז לא משנה מה כולם אומרים אני בסדר. השאלה מה האמת אומרת, לא מה אני אומר, לא מה כולם חושבים, השאלה מה האמת אומרת. ובן אדם אומר, אוקיי, אבל אין לי מושג מה האמת, אני לא יודע מה האמת אומרת. אם הייתי יודע מה האמת אומרת, היה מצבי טוב, אבל אין לי מושג מה האמת אומרת, אז מה לעשות? והתשובה היא שבן אדם צריך ללכת אחרי נקודת האמת שלו. זאת אומרת, כל בן אדם בחיים יש לפחות דבר אחד שהוא מבין שהוא יכול להיות יותר אמיתי עם עצמו. כל בן אדם ובן אדם, יש איזה דברים שבהם הוא מרמה את עצמו. בעיקר לגבי מה אני מרגיש. בן אדם מדוגמה משקר, הוא לא מרגיש טוב, הוא אומר אני מרוצה. בן אדם מרוצה ואומר אני לא מרגיש טוב. לא מספיק מרוצה. בן אדם, כל אדם מנסה, כל הזמן בן אדם מרמה את עצמו. אני, בכל מיני דברים, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. בן אדם משקר, הוא לא באמת כן ימצא, מה אני באמת רוצה, מה באמת חשוב לי, מה באמת אני מחפש כאן, מה באמת אני מבין, מה רק נדמה לי ומה אני בטוח בו. ובן אדם פשוט צריך להיות כן עם עצמו ואמיתי עם עצמו בכל התחומים בחיים, או כמה שיותר, לפי נקודת האמת שלו. בן אדם צריך ללכת אחרי נקודת האמת שלו, אבל כדי שבן אדם הולך אחרי נקודת האמת שלו בכל התחומים, על ידי זה האמת של האדם מתגברת, ואז במילה הוא נפטר מבעוד דימוי עצמי לא נכונות, בחוסר ביטחון עצמי לא נכון, וגם מהשאלה הראשונה לגבי עניין הביישנות. שאדם פשוט שואל את עצמו תמיד מה האמת. ונסכם, הדרך של האדם לחיות חיים טובים ופשוטים ונעימים ונחמדים בלי שום בלגנים, ועד רבה עם בלגנים מאוד כיפים ויפהפיים, אבל חיים טובים, הדרך היא על ידי שאדם נצמד לאמת, על ידי שאדם לוקח את הדברים בפרופורציה הנכונה, על כל דבר הוא שואל את עצמו מה האמת, אז באמת אני צריך ללחץ, באמת אני צריך לכעוס, מה קרה, מה הלחץ הגדול? ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו בכל התחומים, מה אני באמת מרגיש, מה אני באמת רוצה. ברגע שבן אדם אמיתי עם עצמו בכל התחומים, על ידי זה הוא מגיע לנקודת אמת אמיתית שעוזרת לו להתמודד עם כל המצבים. ושיהיה לכולם המשך יום נעים באמת. תודה.